בואו תראו איך קונים היום דירה בישראל בצורה מקצועית וחכמה. אני אתן לכם דוגמה. זוג פנה אליי שמחפשים דירה להשקעה. כמובן שעשיתי להם אפיון, להבין בעצם שמה שהם מחפשים זה מתאים להם. וזאת הדירה שמצאתי להם. אנחנו נמצאים כרגע בפרויקט של רותם שני, בפנטהאוז. תשימו לב מה שאנחנו רואים מכאן את הנוף, שבעצם כל הנוף שלנו פונה לכיוון קריית צאנז בנתניה. ומה הרעיון שזה פונה מעל צאנז? אפשר לבנות פה עד לקומה מסוימת, שזה לא יעבור את 7 קומות. זאת אומרת, כל מה שאנחנו רואים עכשיו את הנוף, זה בעצם הנוף שישאר לתמיד. אחרי שבחרנו לו את הדירה הכי מתאימה, הוא מתחיל לקבל את כל המעטפת של נשר נדל"ן. אנחנו ליווינו אותו עד שהוא קיבל את כל הכסף מהבנק. וגם המעצבת פנים נכנסת לתמונה ועוזרת להם לצוות הבית בדיוק כמו שהם רוצים. המטבח שמעוצב בטוב טעם, חדר הורים גדול ומפנק עם יציאה למרפסת, עם שירותים ומקלחת, עם חדר ארונות. עוד חדר ילדים גדול עם שירותים ומקלחת, ממ"ד כמובן, עוד חדר גדול. עוד מעט מגיע לפה הזוג המאושר. אנחנו כמובן איתם לאורך כל התהליך עד קבלת המפתחות. אז אם גם אתם מחפשים השקעה חכמה ויציבה, תשאירו לי פה פרטים ונקבע פגישה.